טוב, ערב טוב. אנחנו בעזרת השם ממשיכים. עצרנו פה ב-6. עצרנו בעמוד 6, ובעזרת השם היום אנחנו נמשיך מאיפה שעצרנו פעם שעברה, שבוע שעבר. דיברנו על שהתרופה הגדולה, כמו שאמר כאן, בראש העמוד 6, שנגד סטרא אחרא ויצר הרע שאפשר, שאדם יכול לקנות לעצמו, זה העניין הזה של ההתבוננות, נכון? שאדם ישאיר לעצמו זמן כל יום לעניין של חשבון נפש, אמרנו אם הוא עושה את העניינים האלה, אז בוודאי שהוא יוכל לעמוד כנגד היצר, נכון? יוכל לעמוד נגד היצר, ואז זה מה שבעצם עכשיו נותן לו את הנקודת הפתיחה ליום הבא, שזה יום שכבר עשית עליו חשבון. אם כל אדם עושה חשבון, כמו שאדם שיש לו עסק, אם כל יום הוא בודק את החשבונות שלו, נכון? אז בוודאי שהעסק שלו יוכל להתקדם. אבל אם הוא רק פעם בשנה יבדוק את החשבון שלו, אז העסק שלו יתמוטט כבר באמצע השנה, לא יחכה עד סוף השנה, כי אין דין וחשבון ואין אפשרות לראות על מה הוא מרוויח או מה הוא מפסיד, מה להשקיע וממה להתרחק. אז לכן זה כל העניינים האלה, ואותו דבר גם כן בעבודת השם, אותו דבר אדם צריך לעשות את העניינים האלה, וזה מה שאמר פה במפורש, זו התרופה היותר גדולה וחזקה שתוכל להמציא נגד היצר הרע והיא קלה. זאת אומרת, זה לא משהו שהוא מסובך, לא בשמיים היא. זה לא משהו שהוא בשמיים, זה משהו שאפשר, כל אחד יכול להתמודד עם זה, ופשוט רק לשים לב, תשומת לב לעניינים האלה, לא שום דבר אחר. הוא אומר, וזה בדיוק הסיבה שהקדוש ברוך הוא בחר בכל האבות שלנו. למה? כי הדרך של האבות היה הדרך של חשבון נפש. שהם כל הזמן לא נחו ולא שקטו, אלא היו עושים כל הזמן חשבון נפש, וזה הסיבה, הוא אומר, שהקדוש ברוך הוא חשק בם. וזה מה שאומר, ויעלה בשכלו מה טוב לו לאדם כל ימי חייו לעשות, גם כן, הוא וטוב לו, נכון? הוא אומר, תסתכל מה עשו דורות קודמים לפניך, אל תתבלבל ממה שאתה רואה היום, כי היום הכל בלבולים וקשקושים. תראה מה הם עשו, בזכות מה הם התקדמו, הצליחו, ואז תיקח מזה דוגמה. זה מה שסיפרת לכם לפני השיעור פה, לפני שהתחלנו את ההקלטה עם אותו עניין של אותו בחור, נכון? אמרת לו, וכי יעלה על דעתך שמשה רבנו מסתובב עם קמיה בכיס, הארי, הרבנו, כל האלה מסתובבים עם קמיים בכיס, כל השטויות האלה. לא עשו שום דבר כזה, וזה גם לא עניין אותם, אמרת לו. ובטוח שלא תעלו להם לא חמסה על הקיר ולא כל הקשקושים האלה. אז לכן אמרת לו, הכי טוב זה בית סטרילי, אמרת לו, תהיה לך בית סטרילי, והוא יש לו מפעל לזה, תבינו. אמרת לו, יש לך בית סטרילי, בעזרת השם, זה הסגולה הכי גדולה לניקיון. ואז לכן גם כן הוא וטוב לו. אז יתור מחשבותיו לדעת, הגענו עד לפה, נכון? ברגע שיש לו את העניין של החשבון נפש, אז יתורו מחשבותיו לדעת, יתור זה מלשון לטור, לטייל, להסתובב, אז הוא אומר, כתוצאה מזה מחשבותיו, הם יתחילו לפעול, זאת אומרת, מחשבות בקדושה. באיזה מצב הוא נמצא ועומד? יש לנו כאן שתי בחינות, באיזה מצב הוא נמצא ועומד, מבחינת העבודת השם הפרטית שלו, מבחינת המציאות היומיומית שלו, מבחינת המידות שלו, נכון? והוא צריך לדעת איפה הוא גם עומד, נכון? זאת אומרת, יכול להיות הוא נמצא במצב מסוים, אבל איפה הוא עומד? האם הוא עומד במצב שהוא עכשיו יכול להתקדם, במצב שהוא יכול להתקדם בקפיצות, בריצה, בהילוך איטי, בנחת. צריך כל אדם להעריך את המקום שבו הוא נמצא, באיזה צורה הוא עומד בה גם כן. לכן הוא אומר נמצא ועומד, לא אמר רק המילה נמצא. לפי הנרצה בדרך אשר דרכו אנשי השם, אשר הם מעולם. כל הגדולים נקראים אנשי שם, זה הכינוי הספרותי לצורך העניין, שזה הדרך שהם הלכו. אם אתה תיקח מהם, זה העניין שגם כן חוכמה גדולה לקרוא סיפורי צדיקים, כפשוטו, אף אחד לא פטור מהעניין הזה, כי הסיפורי צדיקים מגלים הנהגה של צדיקים. זה לא מעניין אותנו במרכאות הסיפור עצמו, אלא מעניין ההנהגה שמתגלה בתוך הסיפור, וזה מה שצריך ללמוד. וזה גם כן, זה הסיבה שהגמרא הביאה גם כל מיני סיפורים. כאילו, מה, הגמרא יש לה עניין בספר סיפורים, לפעמים יש גם סיפורים לכאורה שנראים הזויים, נכון, חס ושלום, לא הגיוניים, אבל כל החוכמה היא בכל אחד ואחד מהדברים האלה, זה לראות את ההנהגה שנמצאת מסתתרת בתוך הסיפור הזה. וזה משל, מה שאמרתי לכם, הסדרה הזאת שאני אוהב אותה, אין יעקב, הסדרה הזאת שם למעלה, אתה רואה? כי הוא באמת לוקח את הסיפורים,
לא, הוא לוקח את הסיפורים, אבל לא את הסיפורים, הוא מראה לך בפירוש, זה ככה הגמרא וכל זה, הוא מראה לך את ההנהגה שיש שם, את המידות שצריכים ללמוד מהעניין הזה. הוא פירק את זה להנהגה, זה מה שיפה בסדרה הזאת. אז לכן, זה מה שהוא אומר כאן. ואם אין, ואם רב ממנו כוח היצר ולא יכול לדין אם שתקיף ממנו, אין לזאת חרד וצבא ככוכיה. הקדוש רבי שמעון בר יוחאי בתיקון העשירי וזה לשונו, אומר אם הוא נכנע ליצר הרע שלו, נכון? והוא אומר מה הוא גדול ממני, הוא קשה ממני, אבל אם הוא היה צריך עכשיו לעשות דברים אחרים בעסק הפרטי שלו, הוא לא היה אומר עכשיו, הוא היה באמת מתאמץ, נכון? איפה הוא רוצה להרים ידיים? במקומות שנוח לו, במקומות שהוא לא רוצה להתאמץ, אז הוא מחפש את כל התירוצים, למה קשה לו, למה לא נוח לו, למה זה לא הזמן המתאים, למה לא להעיר או כן להעיר, או כל הסיפורים האלה, הכל זה בעצם עצת יצר הרע. כמו שנאמר, שערי תירוצים לא ננעלו. תירוצים יש פה עד ים המלח. אז זה אומר, על זה צעק רבי שמעון בר יוחאי, וזה עכשיו תעברו להערה 10, בכוונה הבאתי את כל המקור, כי הוא נתן פה רק פסקה, אבל כל המקור עצמו חלקכם מכירים אותו, אבל זה מקור מאוד חשוב מתיקוני זוהר, התיקון העשירי, יש לכם פה את זה כתוב בארמית, תעקבו אחרי בעיניים, אני ישר מתרגם את זה סימולטנית. ויילון לבני נשה, אוי ואבוי להם לבני אדם, שהקדוש ברוך הוא אסור עמהם בגלות, כמו בבית הסוהר. למה הוא אסור עמהם? כי הוא בעצם רוצה לגאול, רוצה להחזיר את המצב למציאות מתוקנת, נכון? והיות ולא מתקנים את המעשים, אז הם גורמים לקדוש ברוך הוא לא להיות במקומו, ולשכינה להיות באפר, נכון? אז הוא בעצם כאילו אסור עמהם, כאילו אדם שעכשיו, יש לי עכשיו הזיק עליי, כמו עם השוטרים שהולכים, הזיק עליי, הזיק עם עוד אחד, ועכשיו אין לו ברירה, הוא חייב להתקדם איתי בגלל שאני חס ושלום עושה שטויות. אז הוא אומר שבני אדם, הקדוש ברוך הוא אסור עמם בגלות, והשכינה גם כן אסורה יחד עמהם, ועל זה נאמר, אין החבוש מתיר עצמו מבית האסורים. זאת אומרת, השכינה עצמה במרכאות, כאילו, לא יכולה לשחרר את עצמה. ולמה? כי היא בעצם עד שלא יש את הסוף פסוק שנאמר, שאז הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, עד כאן, ואז זה עניין של ביתה, נכון? כל מה שאין את העניין הזה של ביתה, יש את העניין של אחישנה. אחישנה זה המציאות שנמשכת כפי מעשה התחתונים. אז בזמן שזה תלוי במעשה התחתונים, נאמר בשכינה ובקדוש ברוך הוא, אין החבוש מתיר עצמו בבית האסורים, ולממה הוא מחכה? שהחבוש עצמו, שהאסור עצמו, הוא יפעל כדי לצאת. יבקש חנינה, יתאמץ, יוכיח שהוא לא אשם, או שהוא כן אשם, אבל עשה תשובה וכו' העניינים האלה, ואז הוא יכול ממילא להוציא את עצמו מהבית הסוהר, ואז אם הוא יוצא בית הסוהר, אז גם הקדוש ברוך הוא, שמבחינת אמו אנוכי בצרה, יצא איתו גם כן מבית הסוהר. ופורקנה דילון והגאולה שלהם, זה התשובה, עם העילה. אגב, זה מה שאמרתי אותו אחד שסיפרתי לכם היום, רק תשובה, לא יעזור שום דבר. אפשר לשים פלסטרים, אפשר לקחת אקמולים, אפשר לעשות כל מיני דברים, פטנטים, אבל כל זה רק, אקמולים זה רק פסקי זמן קצרים. אם האדם רוצה באמת להשתחרר מהעניינים שלו, רק הדרך היחידה זה תשובה, שזה עם העילה, שעם העילה זה הכינוי של בינה, נכון? אמרנו, וזה הכינוי של הבינה, כי הבינה היא המקום שממנה אסירים יוצאים לחופשי. אימת התאה אמרנו, זה הבינה? לא, אימת התאה זה המלכות. יש לי בינה, יש לי אימת התאה ויש לי אימה עילאה. אימת התאה זה המלכות, ואימה עילאה זו הבינה. שזה מבחינת עילאה, עירת התאה, שכינה עילאה, שכינת התאה. ולכן היא נקראת אימה עילאה, נכון? והיא גם כן היובל. היא גם כן אחד השמות שלה זה היובל. ואנחנו כבר רואים שביובל הרי כולם חוזרים איש לאחוזתו, נכון? והאסירים יוצאים לחופשי, נכון? כל העבדים יוצאים לחופשי. האחוזות חוזרות לבעליהם, הקרקע שווה לבעליהם, נכון? אז אחד הכינויים של הבינה זה אימה עילאה, כי יש בה נון שערי בינה, נכון? יש בנון שערי בינה, והנון שערי בינה אלה הנון שערים שאדם יוצא מהם לחופשי. ולכן גם כן, השופר גם כן נמצא בבינה. לכן יום הכיפורים שלו זה מבחינה של תשובה, תשובה עילה, שזה הבינה גם כן. אתם רואים שהכל קשור לאותו עניין. לא קשור. שבת מלשון תשוב. לא קשור לעניין. לא.
בגלל זה עכשיו. שלא ישמעו כל השטויות שאני מתאר. אני מנסה לתפוס אותך, אבל לא מצליח. שבת זה בחינה של שמור, זה המלכות, למטה. כאן מדברים על בינה, בחינה של יום הכיפורים, שזה הבחינה של התשובה. עכשיו, למה זה מבחינת התשובה? כי העולם הזה הוא מבחינה של זין תחתונות, סליחה. זה הבחינה של הזין תחתונות, זאת אומרת, זו ונוק, נכון? כל ענייני העולם הזה מונהגים על ידי זו ונוק. שם זה הבחינה של השכר ועונש, שם זה הבחינה של האחיזה שיש, היניקה וכו'. הבחינה של אבא ואמא נקראים בחינה של עולם הבא. למה? כי משם אין יניקה. אז אם אין יניקה, אז הרי ממילא זה השכר כבר, נכון? אין שם אפשרות לפגום, נכון? אז לכן, הבחינות האלה של התשובה גם כן נמצא משם. כי אם שם היה גם יניקה, אז אדם לא יכול לעשות תשובה, הוא יכול לעשות תשובה והוא עדיין נמצא בתוך הסתרה, הוא לא יכול להתרומם משם. הוא חייב שיהיה איזה משהו לכאורה שנמצא מעל, שאליו הוא יכול להידבק ואין שם יניקה, נכון? כדי לעשות תשובה. כן, אז לכן הוא מגיע לבינה, התשובה נמצאת בבינה, כי אז זה המקום שנמצא מעל כל הקלקולים, ואז אם זה נמצא מעל הקלקולים, אז הוא יכול לעשות תשובה, הוא יכול להתחבר למקור. אז לכן זה הבחינה הזאת של אימה הילה, שלכן הוא אומר תשובה זה אימה הילה. אם כתוב שאין חרוש מתיר את עצמו מבית האסורים, איך הוא יגיע לבינה הילה לא מדברים על האדם, מדברים על הקדוש ברוך הוא ועל השכינה, שהם לכאורה חבושים, הם אלה שנמצאים יחד עם האדם בבית הסוהר. אדם יש לו בחירה בזה שהוא עושה תשובה, אז הוא כן... אז הוא שובר את המנעולים, ככה זה נאמר בלשון הזר, הוא שובר את המנעולים של בית הסוהר והוא יכול לצאת לחופשי. זה הבחינה הזאת עכשיו, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא עמו אנוכי בצרה, אסור איתם בבית הסוהר. תבין למה? כי כמו אמרנו, כמו דוגמה של האזיקים, הוא מחובר אליהם. עכשיו, הוא אומר, תעשו תשובה, תשברו את זה, אתם תפתחו לי פתח כחודו של מחט לצורך, אני אפתח לכם פתחו של עולם, אפתח לכם את כל העולם. לא רק את כל העולמות אני אפתח לכם, רק תעשו, תפעלו. אז זה מה שאומר שזה תשובה הילה, היא תלויה בידיהם. ד50 תרין דחירו, מה ששערים 50 של חירות נמצאים בבינה, נכון? לקבל 50 זמנים דהדקר יציאת מצרים בתורה, כנגד 50 פעם שנזכר בתורה יציאת מצרים. זה למה מוזכח, הזוהר שואל את זה, לא מספיק, למה הקדוש ברוך הוא כל פעם חוזר על זה, אשר הוצאתיך מארץ מצרים? זו שאלה של הזוהר. מוזכר ככה כל כך הרבה. כן. אז הוא שואל מה, למה כל פעם צריך לחזור על זה? אז הוא אומר, התשובה שלו זה אומר, לא, זה הסוד של 50 שערי בינה. למה? כי במצרים הם יצאו מהגלות, יצאו לחירות, נכון? מה זה חג החירות? בעצם חג החירות האמיתי. זה החג שיצאנו ממצרים, נכון? והחירות והעצמאות, מתי זה העצמאות? חג העצמאות? מתן תורה. נכון, היום הזה נהיית לעם, אומר, מה זה היום הזה נהיית לעם? זה אמנם נאמר בספר דברים, אבל אמרו, הפסוק הזה, היום הזה נהיית לעם, האמירה הזאת, נכון, האמירה הזאת זה אמירה שנאמרה להם בהר סיני, היום הזה נהיית לעם, קיבלנו את העצמאות האמיתית, מתי העצמאות קיבלנו אותה? זה העצמאות של התורה שקיבלנו, ביום הזה נהיינו עם ישראל, זה ביום של מעמד הר סיני. אז חג החירות זה חג פסח, גם כן אחד השמות של אגב עד היום, זה חג החירות, חג המצות, נכון? זה חג החירות כי יצאנו מעבדות לחירות, אבל העצמאות שלנו האמיתית זה רק עצמאות בתורה. לכן חג העצמאות האמיתי שלנו זה בעצם מתן תורה. ולכן זה עצמאות שהיא לא תלויה במקום. היום אנחנו לוקחים עצמאות, קושרים את זה עם טריטוריה, עם אדמה. אבל מי נקרא בן חורין? מה שלומד. מי שעוסק בתורה, הוא זה שנקרא בן חורין אמיתי, נכון? הוא, מבחינת המוח שלו, הוא תמיד יהיה בעצמאות. לא משנה איפה אתה תהיה, תמיד אתה תהיה משוחרר מהבחינה הזאת. לא, כאילו, הכוונה היא שגם אם אתה תעבוד, וגם אם אתה תעשה את כל מה שתעשה, ואתה לא קובע את עם התורה, זה העצמאות. זה יגרום לך עצמאות. נכון, זה בוודאי, אבל אני אומר, העצמאות האמיתית זה רק בתורה. אין לנו עצמאות אחרת. אז נכון, אז אתה יכול להיות באיזה טריטוריה שאתה תהיה. לצורך העניין, כמובן שמדברים על ארץ ישראל, שזה ארץ ישראל זה המובחר, ואנחנו צריכים להיות פה, וזה המקום הטבעי שלנו, והכל, בוודאי, כל מה שקשור לארץ ישראל זה נכון, אין פה עניין. אבל, כמו שנאמר, אם אפשר לשמור פה תורה, אז אנחנו הולכים לגלות ונשמור את התורה בגלות, נכון? כי הקיום של העולם זה התורה, זה לא שום דבר אחר.
לכן כל המעשה ההירואי במרכאות, זה שנחשב כאילו המעשה הזה של מצדה, שכאילו לכאורה מציגים את זה כפסגה של מסירות נפש, העיקר לא ליפול בידי, הרי איך מצדה נפלה, הם היו שם 940 ממעלות יהודים, שהיה שם מצור מאוד גדול על מצדה במשך תקופה מאוד מאוד ארוכה, והם אפילו לגלגו על הרומאים, והיו שפכו להם את המים ושפכו את המזון, להראות להם שלא המצור. כן, על הסיפור של מצדה. והראו להם שכאילו הם יכולים לעמוד, ואז בסופו של דבר כשראו שהם לא יכולים יותר לעמוד שם במצור, אז יש שם את הנאום המפורסם של אלעזר שהיה שם ראש הקנאים שם, ואז הם שחטו את כולם שם, הם בעצמם התאבדו כולם, ממש התאבדו שם כל הזה, חוץ מאיזה 2 נשים שהתחבאו ואז מצאו וככה ידעו את הסיפור מה שהיה שם, והרומאים הגיעו בבוקר וראו את כולם שם מתים. עכשיו מה עשינו עם זה? אם הם היו גולים יחד עם הגולה לבבל, לצורך העניין, נכון? אז נגיד ששליש היו מתים בדרך, בסדר? ועוד, אתה יודע מה, עוד רבע גם כן היו לא מחזיקים מעמד וזה וזה. חצי נגיד, רבע היו נשארים, מהרבע האלה יכולים לצאת עוד רבע לפחות של רבא ורב הונא ורב פאפא וכל הגדולים הענקים האלה שהיו בגמרא, נכון? שמהם נכתב בתלמוד הבבלי, כל הענקים האלה היו יכולים להעמיד עוד ים של תורה, היו יכולים להעמיד, נכון? אז מה הרווחנו מזה שהם התאבדו? לא הרווחנו מזה שום דבר, נכון? אז לכן, הבחינה הזאת של העצמאות האמיתית זה עצמאות בתורה. אם אי אפשר לשמור פה, נכון? אז נאלץ לשמור את זה במקום אחר. בסופו של דבר, אין ברירה במרכאות, נצטרך לחזור לפה, נכון? ארץ ישראל, בית המקדש, כל מה שקשור לעניינים האלה. אז לכן, העצמאות היחידה היא, זה רק עצמאות של תורה. אז הוא שואל הזוהר, למה נאמר 50 פעם? אלא כדי להדגיש שמדובר על 50 שערים של בינה, שמשם בכוח הגילוי של בינה יצאו ממצרים, וקיבלו את החירות האמיתית שנמשכה מהבינה. אז לכן אומר, נזכר 50 פעם, עניין של יציאת מצרים בתורה, שזה גם מתאים גם כן לפרשת שבוע. וזה מה שנאמר, אומר הפסוק, ויפן כה וכה, בליל 50 נתב"ן שמייחדים לה בכל יום פעמיים שמע ישראל. הוא אומר, תספור את האותיות שיש לך בשמע ישראל, משמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. יש לי שם 25 אותיות, פעמיים שאתה אומר בוקר וערב, יש לי ביחד 50 אותיות, שזה כנגד 50 שערים של בינה. זאת אומרת, אם אדם מקפיד על העניין הזה, אז הרי שהוא נקרא בן חורים. לכן התורה ציוותה אותנו מדאורייתא לקרוא פעמיים ביום שמע ישראל, נכון? למה? כי בכוח זה, באמונה הזאת, שבאמונת האחדות, רק בכוח אמונת האחדות אתה בעצם יוצא לחופשי. זה הסיבה ששם יש כוונה לחבר מבחינת הלילה עם מבחינת היום, כדי שקו ה' וקו ה' יתחברו? גם כן, כן. זה גם כן, כן, אחד מהבחינות האלה. כן. עכשיו, הפסוק הזה, ויפן כה וכה, נאמר הרי במצרי, נכון? וירא כי אין איש ויך את המצרי, נכון? עכשיו, כאן הזוהר מביא אותו רק כדי להראות את הרמז העמוק שיש בזה, שהוא חיפש עניינים אחרים, מבחינה רוחנית. זאת אומרת שזה פעמיים ביום, דאית בעון כ"ה וכ"ה עטבן, אותיות, וזה וירא כי אין איש, דהיתר לה בגבה, שאין שום אדם שמתעורר בשביל השכינה בעניין הזה. הוא אומר, נכון, אנשים עושים שמע ישראל ואומרים את כל הדברים האלה, אבל הוא אומר, אף אחד לא מכוון מה שצריך לכוון, הוא אומר. אז מה עשינו? עדיין משאירים את השכינה בבית הסוהר, משאירים את הקדוש ברוך הוא בבית הסוהר. זאת אומרת, זה שאומרים שמע ישראל פעמיים ביום, אבל עושים את זה כלאחר יד, כאילו חס ושלום, כאילו שקוראים את זה במהירות, לא מכוונים, לא כלום, רק כדי להיפטר. שזה מצוות אנשים מלומדה, או אפילו לא מכוונים. הרי אמרנו, אדם יכול לקרוא 80 שנה קריאת שמע, ואחרי 80 שנה הגיע ללמעלה ואמרו לו, תשמע, בחיים שלך לא קראת קריאת שמע. מה, איך זה יכול להיות? אני כל בוקר בית כנסת, אני פותח את הבית כנסת, איך זה יכול להיות? נכון? הוריד לו, כן, אבל אתה יודע, אם אדם, הלכה פשוטה בשולחן ערוך, אם אדם לא כיוון, לפחות בפסוק הראשון, שהוא יוצא ידי חובה של קריאת שמע, לא יצא ידי קריאת שמע, הוא אומר, אתה אמרת, הבוחר בעמו ישראל באהבה, שמע ישראל. מה עשינו? תכוון, תעצור רגע. הבוחר בעמו ישראל באהבה, תרים ברקס, תכוון רגע, אני בא לקיים מצוות עשה דאורייתא של קריאת שמע. לא צריך יותר מזה. עשה את זה, שמו לו חותמת, קרא, קריאת שמע. אותו דבר גם בלילה, בקריאת שמע של ערבית, וגם של המיטה לצורך העניין. עכשיו הוא כותב שהוא לא יצא ידי חובה אם הוא לא מכוון את המילים. אני אומר, המינימום, קודם כל, לפני כן. מילים זה כבר שלב ב'.
כן, שם ישראל ודאי. זה שלב ב' מה שאתה אומר. אני אומר על השלב הראשוני הכי בסיסי ביותר, הרבה לקיים מצוות עשה דאורייתא של קריאת שמע. מה, גם על המיטה צריך לכוון? כן. ערבית או על המיטה? קודם כל לערבית בוודאי. כן, אבל מה... אבל גם כן, תכוון גם כן בקריאת שמע של ערבית בשורבך ובגומך, נכון? למה? כי אם אדם בטעות לא כיוון בערבית, אז לפחות כאן זה מכסה לו את זה. לפחות, תבין. אז לכן, יש בעצם 4 פעמים קריאת שמע במשך היום, נכון? אז לכן, אבל כל פעם מכוונים את זה, למה? כי שלא יהיה איזושהי בעיה, עבר לך יום בלי שכיוונת קריאת שמע, בלי שקיימת מצוות עשה של קריאת שמע. אז לכן צריך מאוד מאוד להיזהר בעניינים האלה. אז הוא אומר שבאפל כה וכה, אומר אין מי שמתעורר אפילו בגילוי הייחוד הזה, באמת לגלות את הייחוד האמיתי, שהייחוד האמיתי זה שהקדוש ברוך הוא במקום שלו והשכינה במקום שלה, זה הייחוד. מה זה הייחוד האמיתי? ששניהם במקום שלהם, בהיכל ולא בבית הסוהר. זה מה שאנחנו רוצים לעשות, להחזיר את הקדוש ברוך הוא למקום שלו. נכון, למקום, הוא והיא, הקדוש ברוך הוא והשכינה לצורך העניין, זה כמה זה אותה בחינה, שלא יהיה חס ושלום פה שתי בחינות. זה לא יהיה חס ושלום, מבחינה שאומרים הוא והיא, הכוונה שתי הבחינות שמתגלות, הבחינה של נותנת את האור והבחינה שמקבלת את האור ונותנת לו צורה. זה שתי זוויות של הסתכלות על אור, שלצורך העניין אנחנו אומרים הוא והיא, כי הוא זה תמיד הבחינה שנותן, והיא זה הבחינה שמקבלת, אבל זה הכל אחדות אחת, שלא יהיה פה חס ושלום הבנה שמדובר כאילו על שתי דברים, חס ושלום. אז הוא אומר, וירא כי אין איש שדתער לה בגביו, והיא משגיח מן החלונות. וזה מה שנאמר בפסוק, משגיח מן החלונות, שנאמר בהם חלו פני אל ויחוננו. למי? להיא שנאמר בה, אל נא רפאה נלה, שהרפואה בידיו. דהי יד פשוטה לקבל שווים. הוא אומר, השכינה שנמצאת עכשיו בגלות, זה נקראת כאילו היא חולה, כאילו היא נמצאת במאסר, נכון? הרי גם החולה, גם כזה בחינה של אסור, בבית האסורים זה נקרא, נכון? אם היה לנו עיניים לראות, היינו רואים שיש לו איזה מזיק אחד שקושר אותו, ומרגיש כאילו כל העולם, כל הגב שלו על הראש שלו, נכון? אבל באמת, הוא נקרא, לכן, מי שחולה נקרא שהוא אסור, אבל השכינה גם כן, אגב, נמצאת למרשותיו, ולכן יש מצווה גדולה לעמוד ליד החולה ולהתפלל בשבילו, כי אז הוא גם כן מוציא גם אותו וגם את השכינה מתוך ברופא חולים כתוב שם השכינה שנמצאת באפר במותנה. נכון, נכון. רופא חולים הוא מתיר אסורים, נכון, בהתחלה שלו בכוונות, רופא חולים זה השכינה שנמצאת גם כן בבחינה הזאת. מתיר אסורים, שתיר אותו כן. אז לכן הוא אומר שזה על השכינה שנאמר משגיח מן החלונות, שאלה בעצם החלונות של בית הכנסת, כמו שאנחנו תכף נראה, שעל זה נאמר אל נא רפאה נלה. למי רפאה נלה? לשכינה. אל זה בחינת החסד, נכון? רפאה נא, בבקשה, למי הבחינה הזאת של נא? לשכינה, כי הנא זה 51, חסר לה האחד, נכון? שתהיה בן, כי מה זה שם בן? שם בן זה שם של המלכות, נכון? אז מה זה נא? נא זה נון א', זה 51, חסר לה אחד הזה, נכון? למה? כי הקדוש ברוך הוא הסתלק ממנה, ברגע שהוא הסתלק ממנה, אז היא נמצאת עכשיו בחס ושלום כאילו בפירוד, נכון? היא לא קבלת את השפע, אז אל נא, מבחינת החסד, נא, האל יתחבר בנא, ייתן לה חסד, ייתן לה את החסדים שהיא צריכה לקבל, נכון? רפאה נא, איך יהיה רפאה? נא לה, למי זה לה? להא אחרונה. לה זה להא אחרונה, להא אחרונה שהיא השכינה. וזה נעשה, כן, להא אחרונה, שזה האחרונה של שם הוויה, שהיא השכינה, שהיא צריכה לקבל את הרפואה שהיא תצא מבית הסוהר על ידי התשובה. כי לאות האחרונה של בן, לה, אין נרפנה לה. להא אחרונה, שזה האחרונה של שם הוויה, שהיא שם בן. וזה מה שנאמר, וירא כי אין איש, והיא בעד החלון נשקפה, שהיא השכינה, כאילו עומדת מחכה, מצפה, מסתכלת בחלון של בית הכנסת, נכון? שמישהו יתעורר בבית הכנסת, שלא יפהק ושיכוון קצת בתפילה מינימום, והוויה דנות לפחות, כמו שאמרנו, נכון? כל מקום שיש שם הוויה, נכון? בסידורים שלנו יש את זה, לפחות לכוון הוויה דנות. אם אדם יעשה את זה, הוא כבר הוציא את השכינה מתוך הגלות. בבחינה הפרטית שלו, כאילו. נכון? אמרנו, מה זה הוויה דנות?
גימטריה אמן, שזה האמונה, סוד האמונה. גימטריה מלאך, ברגע שאדם כל פעם שהוא מכוון הוויה עדנות, אז הוא בורא מלאך שהופך להיות סנגור שלו, נכון? זה הבחינה השנייה. והבחינה השלישית, שההוויה זה הקדוש ברוך הוא, עדנות זה השכינה, הוויה עדנות זה חיבור של שניהם, זה ייחוד, הורדה של שפע לעולם. אז לא צריך הרבה לעשות. כל פעם שהוא מסתכל בסידור, רואה שיש פסוק שכתוב שם הוויה, מכוון הוויה עדנות, זה גם כתוב בסידור. גם אצל אשכנזים דרך אגב זה כתוב. היוד יוד. זה כבר יצא. כבר כמעט לא עושים את זה היום, עושים כבר שם הוויה. היוד יוד זה בעצם הוויה עדנות, זה היוד של ההתחלה ויוד סוף. כן, אבל היום, נכון, אבל היום גם את זה כבר הורידו, מכניסים כבר שם הוויה מלא. הוויה והוויה עדנות. כן. כי אף אחד לא יודע מה זה יוד יוד היום. פעם ידעו, היום כבר לא יודעים מה זה יוד יוד. אז לכן, הם גם היום עושים את זה. אז זה מה שנאמר, בעד החלון נשקפה, ותייבא בתרועה די ובבה, שנאמר, ויפתח נוח את חלון התיבה אשר עשה, אומר שזה החלון של התיבה, התיבה הזאת זה המקום שבן אדם אסור בה. גם נוח היה בעצם כמו בבית צוהר, למרות שזה היה ההצלה שלו, אבל הוא גם כן היה באיזשהו בית צוהר כזה בתוך התיבה, והכל היה במי המבול, נכון? שזה הזוהר קורא לזה מי תופנה, שזה המים הזדונים שמקיפים את התיבה. וזה יום הכיפורים, לתיבת נוח, זה עם העילה, זה כמו תיבה, עם העילה, הבינה, זה כמו תיבה, שהיא שומרת בפנים את מי שעושה תשובה. אז נכון שמסביב יש את הגלים שרוצים להפיל את התיבה ולהטביע אותה, נכון? אבל עם העילה שהיא נמצאת בפנים, היא הבחינה של התיבה, היא זאת ששומרת עליו שלא ייפול ושלא יפילו אותו. והחלון שלה, זה עמודה דאמצעיתה. מה זה החלון? החלון שלה זה בעצם כאילו הקשר שלה לבחינות החיצוניות, נכון? יש לי תיבה. מה זה החלון? זה הקשר שלי למה שבחוץ, נכון? אז הקשר הזה זה עמודה דאמצעיתה. מה זה עמודה דאמצעיתה? זה זה. העמוד האמצעי זה זה, נכון? שזה הקשר בין התיבה לבין החוץ. דבה אור ותורה אור ויור הגנוז, שהאור הבחינה של זה הבחינה של התורה. נכון? אז הגילוי של הטבע, של אימא, זה דרך החלון, שמשם היא מתגלה ונותנת את האור. ויפן כה וכה, הוא חוזר עכשיו לפסוק, מציץ מן החרקים, אלו 10 ימי תשובה. הבחינה הזאת של 10 ימי תשובה, על זה נאמר מציץ מן החרקים, הרי כמו שנאמר מלך בשדה, האמירה המפורסמת, שהקדוש ברוך הוא עכשיו נמצא והוא מציץ מן החרקים. מה זה החרקים? אלה החרקים של הסדקים שיש בקירות של הקיר, נכון? מה זה הקירות האלה? זה קירות הלב. שהקדוש ברוך הוא מחפש את הקירות של הלב, לבקוע בתוך החרקים האלה שהאדם יעשה תשובה, יתעורר לגבי הקדוש ברוך הוא. אומר עכשיו בנוסף לזה, החרקים האלה, אלה 10 ימי תשובה. הסוד של 10 ימי תשובה זה כמו החרקים האלה. ומה זה החרקים האלה? זה כמו שיש לנו בחומה פה בירושלים, יש לנו כמו חרכי ירי זה נקרא. זה כמו יש לי חומה שלמה, ובאמצע יש לי כמו פס אחד, נכון? של פתח. שאפשר להסתכל דרכו, נכון? החורים כאלה. נכון. עכשיו, אלה, כן, החלונות האלה נקראים חרקים, או חרכי ירי. מה זאת אומרת? מי שנמצא שם יכול להסתכל החוצה, וגם יכול לראות משם, אבל יחסית יש לו כאילו שטח מאוד מוגן, כי מי שרוצה לפגוע בו צריך ממש לדייק לתוך העניין הזה. אז גם כן אומר, 10 ימי תשובה זה כמו חרכים כאלה. כל השנה זה כאילו אטום. ב10 ימי תשובה נפתחים חרכים של תשובה, שהוא יכול משם לפגוע ולהגיע לקדוש ברוך הוא ולשבור את המציאות שלו, המציאות האטומה. אומר, וזה מה שנאמר, אלו 10 ימי תשובה, וירא כי אין איש. הוא אומר, פתחתי לכם פתחים, עשיתי לכם חרכים, אבל אין עם מי לדבר. ועוד, הוא אומר, משגיח מן החלונות, אלה החלונות של בית הכנסת. דאבא ובנוי, עינון בית הכנסת אסירין, ויהיו בכל יומה, והוא בכל יום משגיח עליהם, ונותן להם מזון, והוא נותן להם את כל מה שהם צריכים, ואז הם שואלים, איפה הקדוש ברוך הוא? למה הוא לא עוזר לי? למה לא עוזר? אני כל יום קורא תהילים, הוא חייב לי הקדוש ברוך הוא, נכון? הוא חייב לי לתת את מה שאני רוצה. ביקשתי משהו, למה הוא לא נותן לי? אתה שומע כל מיני דיבורים כאלה, כמובן מה, הקדוש ברוך הוא חייב לך משהו. אם אתה עושה לו טובה שאתה מניח תפילין, גם השם תזרח גם אם לא תניח תפילין, נכון? מה זה הדיבורים האלה? לא, אני זה, תראה איזה חיים, ככה החיים שלי זה, אני משתדל, לא משתדל, ואני אקבל רק מכות. מה זה קשור א' לב'? מה, תסתכל, כל העולם הזה, כמה יש? מיליארדים, נכון? כולם מקבלים. כולם יש למה לאכול.
כולם אוכלים, נכון? אם לא, הבן אדם היו מתים כל המיליארדים כבר אחרי 3 ימים, נכון? יש לי כל המיליארדים האלה, אתה רואה שכל יום עובר, שבוע אחרי שבוע, וכולם חיים. איך הם חיים כולם? איך לכולם יש אוכל? אתה נוסע לפעמים בכבישים, אתה רואה כל מיני בתים נידחים פה בארץ, אתה נוסע כל מיני נידחים, אתה רואה כל אחד מהם יש לו אוכל, יש לו בית בסופו של דבר, יש לו פרנסה, יש לו הכל. מאיפה כל זה מגיע? אם לא בהשגחה. ויפן כה וכה, עכשיו כאן הוא בא בתלונות להנהגה. ויפן כה וכה, אם יתמן, אם יש מישהו שיעורר בתשובה, יעורר אותם בתשובה, לשבור את בית האסורים שלהם, אז זה מה שנאמר, לאמור לאסורים צאו ולאשר בחושך יגאלו. אומר, צריך אפילו מישהו שלפחות שיעיר אותם. לפעמים אדם נמצא בחושך, הוא לא מבין עד כמה הוא בחושך. צריך להעיר אותו, לטלטל אותו. תעיר אותו, תראה לו את המציאות, תראה לו שיש הקדוש ברוך הוא בעולם. תראה לו שהמעשים שלו לא נכונים, תראה לו שהוא קרא 80 שנה קריאת שמע ולא יצא ידי חובה. תראה לו שמניחים תפילין נכון, אדם לפעמים מניח תפילין, לא מניח את זה אפילו נכון, אתה מבין? יש הרבה מאוד דברים. השבוע היה לי איזה מישהו הלך לנר תפילין, אמר כל פעם מניח ככה, אמרתי לו, כן, אבל צריך לדעת איך לנר גם תפילין, אמרתי לו. כל הזמן ככה עשיתי מה? בסדר, עשית, לא ידעת, עכשיו אתה יודע, תסדר את זה. יש הרבה דברים שאנשים לא יודעים, אין מי שבכלל מנסה להעיר אותם. תעורר אותם, יש לך זכות. יש לך זכות. למה? כדי לשבור את בית האסורים שלהם. אתה שאלת איך שוברים את בית האסורים? הנה, על ידי שמאירים את העיניים שלהם. ויפן כה וכה וירא כי אין איש. אין מי שאפילו מנסה להעיר אותם, אלא איש לדרכו פנו, כל אחד עסוק בביזנס שלו, תעזוב אותי בשקט. הנה עכשיו אנחנו רוצים את השיפוץ של בית הכנסת, נכון? עדיין חסר לנו ים של כספים, זה השקענו עד עכשיו ממש אלפי, עשרות, מאות אלפי שקלים אפשר להגיד, קרוב ל-250,000 שקל כבר השקענו, ממה שאנשים כבר תרמו, ברוך השם, אבל הגענו למצב עכשיו שחסר לנו לפחות עוד קרוב ל-350,000 שקל לפחות. אתה מדבר עם אנשים, לא קשה לי, אני לא פה, אני לא יכול, אני לא פה, המצב העסקים חמור, מצב זה וזה וזה. יש לו עכשיו 100 עובדים תחת הידיים שלו, אתה מבין? עכשיו כל אחד מקבל שם משכורת יפה, נכון? 4,000 שקל, כאילו העסקת עוד משכורת אחת של עובד אחד לחודש. אי אפשר לתת עוד 4,000 שקל מה זה? איפה אתה עכשיו? לא, אני עכשיו בחוץ לארץ. אני מתקשר אליו, אני עכשיו בחוץ, חכה, אני אחזור לארץ. אני נמצא פה יומיים בארץ, 4 ימים בחוץ לארץ. ככה כל הזמן. יומיים 4. טוב, אמרת לו, בית כנסת, זה לא שלי, זה בית אל הקדוש ברוך הוא. משהו, לא, המצב העסקים קשה. כל טיסה שלו זה בביזנס קלאס. כמה עולה טיסה היום בביזנס קלאס? $1,900. $1,900. פעמיים בשבוע. טוב, תיתן לה $2,000 לבית כנסת, לשיפוץ. לא בשבילי, לבית כנסת. מה, הם עושים בשבילי? לא, אין לי, המצב העסקים קשה. אז זה מה שאני אומר, איש לדרכו פנו, בעסקין דלאון, בעסקים שלהם, בדרכים שלהם, איש לביצעו מקצהו, זה פסוק, בבצע של זה העולם. למה? כדי לרשת את זה העולם. לא מסתכלים על העולם הבא שלהם. אז הוא אומר, הזוהר, כל אלה, ולא הבינו מסתרא דאילן דתמא בון, הם לא מהצד הזה, הוא אומר, הם לא שייכים, לא הבנים האמיתיים, הם לא אלה באמת שחוששים לקדוש ברוך הוא, לכבוד שלו, לכבוד של השכינה. כל מה שמעניין אותם זה רק הביזנס שלהם. הם לא אלה שנאמר בהם אנשי חיל, יראי אלוהים, אנשי אמת, שונאי בצע, אלא הם כולם צווחים בצלותין ביום הכיפורים ככלבים. הוא אומר, ביום הכיפורים הם באים לבית הכנסת, נכון? וצועקים כמו כלבים. הוא אומר, ככה הוא אומר, תסתכל מה הוא אומר. תסתכל, זה ממש ככה. הם כולם צווחים, הנה, כולהו צווחין בצלותין ביומא דכיפורי ככלבים. הבלן מזונה, וסליחה, וכפרה, וחיי, כותבנו לחיים, צועקים, כותבנו לחיים, צועקים. הוא אומר, והם כולם עזי נפש ככלבים. הוא אומר, אין להם בושה, הם כולם ממש כמו כלבים. זאת אומרת, הוא חושב שהוא צדיק גדול, הוא בא, צועק בבית כנסת, חטאנו, קם בבוקר, סליחות, כל זה וזה. גמר את החובה שלו בבית כנסת, הולך לענייני העולם שלו, לא יודע דין, לא דין, אין דיין, אין כלום. שכח את הכל, הוא חושב שהוא מחתים כרטיס בבית כנסת, אז הקדוש ברוך הוא בכיס שלו וכבר הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אז הוא אומר, הם עזי פנים ככלבים. למה? הוא לא מתבייש לצעוק כל הזמן. תן לי חיים, תן לי פרנסה, תן לי ישועה, תן לי זה. ומה אתה נותן לקדוש ברוך הוא? מה אתה עושה בשביל תלמידי חכמים? מה אתה עושה בשביל בית כנסת? מה אתה עושה בשביל העניים? מה אתה עושה בשביל עצמך? לעשות תשובה?
לפנות זמן ללמוד תורה, ללמוד הלכות? מה אתה עושה בשביל עצמך? מה אתה עושה בשביל החינוך של הילדים? שיהיה חינוך של תורה ולא חינוך של קשקושים וטאבלטים ושטויות, נכון? אז אומר, אינון עזה נפש ככלבים, שהם כמו אומות העולם שצורכים לגבי לקדוש ברוך הוא ולט להם בושת אנפין, אין להם בושה בפנים. למה? דלה איתמן שאין מי שקורא להם לחזור בתשובה. אז הטענה פה גם כן, לא רק אלה שצורכים ככלבים שאומרים הב, כמו שאומרים הבלן מזונה, הבלן חי, כמו שאמר, אלא הבעיה היא גם כן על המנהיגים, שהם לא קוראים להם לחזור בתשובה. כי הוא מפחד שאם הוא יגיע לו, בא אליו מישהו, שהוא יושב על עניינים, הרבה מאוד כספים, יגיד לו, תשמע, זה לא ככה, תשפר את המעשים שלך, הוא יודע שברגע שהוא יגיד לו את זה, גמרנו, הוא עוזב לו את הישיבה, ואין לו מימונים לישיבה, תבין? והוא מפחד שהוא סוגר את הברזים שלו, נכון? אז הוא לא יגיד לו לחזור בתשובה, לא יגיד לו את האמת, אלא, אתה תומך בנו, זה מספיק. והוא לא עלינו גם מחלל שבת, גם עושה עניינים והכל, וכל הכספים האלה מחזיקים את הישיבה, אתה מבין? למה? הוא יודע שאם הוא יגיד לו מילה, אז גמרנו, יסגרו את הישיבה שלו. תבין למה יסגרו את הישיבה? כי אין לו עכשיו כספים, אז הוא מעדיף לקבל כספים של חילולי שבת, של עסקים פסולים. הציעו עכשיו איזה מישהו, לא משנה כרגע מה, הציעו לנו לקבל את כל המימון. ממי? מאלה שלו, מכספים שחורים. מישהו שנמצא בעולם התחתון. אבל מה, הוא עוזר להרבה רבנים, עוזר להרבה ישיבות וזה. אמרתי לו, תעשה טובה, אל תגיד לו בכלל אפילו, אמרתי אותו אחד שהציע לי, אמרתי לו, אל תגיד לו בכלל שאנחנו עושים את השיפוץ, לא רוצה לקבל כספים טמאים. אמרתי לו, מאיפה הכסף הזה מגיע? מפשע, נכון? שלא יגיע לבית כנסת הזה בכלל הכסף הזה, לא רוצה מקום נקי. אבל הוא יכול לתת לך את הכל, בשבילו זה כלום. אמרתי לו, לא רוצה שקל, אמרתי לו, שקל אחד, אתם יודעים כמה המצב עכשיו, שקל אחד אני לא רוצה לקבל ממנו. למה? הם מפחדים, תבין, ברגע שזה יסגור את הישיבה, אז מה עדיף לו? עדיף לו לקבל את הכספים האלה. ואי דלת אינמן דקרא לנו בתיובתא, שאין לו מי שקורא לחזור בתשובה. מה זה התשובה האמיתית? שיחזור שכינתה אל הקדוש ברוך הוא. זה לא מספיק שאדם עושה תשובה, צריך גם לדעת את קצת מענייני העולם הזה וקצת מענייני העולם הבא. מה זה קדוש ברוך הוא, מה זה שכינה, מה זה להחזיר קודשה ברוך הוא לשכיתיהם, מה זה בכל פעם להקים שכיתה מהפרה, מה זה שכינתה בהפרה, אתה יודע מה זה שכינה בכלל, אתה יודע מה זה הפר הזה? לפתוח את העיניים שלהם. שהיא רחוקה מהקדוש ברוך הוא, צריך להתפלל שהיא תחזור לגביו, והם דומים לכלבים, שנאמר בהון, והתערבו בגויים, וילמדו מעשיהם, והם הערב רב, דרך כל חסד העבדין, לגרמיו עבדין. הוא אומר שהם, אבל כאן קודם כל קצת מלמד עליהם גם זכות, תשימו לב הזוהר. הוא אומר, בסופו של דבר, מאיפה כל זה יצא? כל זה יצא מהגויים הארורים, נכון? שהם, כל מה שלמדו, מאיפה הם למדו את זה? למדו את זה מהגויים, זאת אומרת, כל הביזנס וזה, וכל הטירוף הזה שיש היום של המסחר, וכל העניינים האלה, הדיגיטליים והמסחר, וכל השיגעון הזה, שלא משאירים לאדם זמן אחד ללמוד אפילו. הוא אומר, בעצם מאיפה כל זה יצא? מהגויים, מהסיטרונים האלה, נכון? אז זה לימוד זכות לפחות, שמה לעשות, אין היום מי שיעיר את העיניים של הדור, נכון? ומה לעשות, נמשכים אחריהם. מסכנים, זה אפילו לא תינוק שנשבע, זה יותר גרוע, אתה מבין? זה ממש עיוור באפלה. אז הוא מלמד את זה, אבל הוא אומר, והם ערב רב. הוא אומר, אותם אלה שהולכים בדרך האלה, הם ערב רב. אז זה לא משנה איך הוא נראה, יכול להיות שהוא יהיה עם קוקו ועגיל, ויכול להיות שהוא יהיה עם זקן ופאות וקרס וחצי קרס, איך אומרים? קרס וזקן, חצי רבנן, נכון? יש את האמרה הזאת. זה לא משנה איך הוא נראה, הוא נקרא ערב רב. אומר הזוהר במפורש, והם ערב רב. נעמה שכל חסד שהם עושים, לגרמיו עבדין. שאם הם עושים כבר חסדים, אז הם עושים את זה בשביל הנעת עצמם, לא עושים את זה לשם שמיים, נכון? אני אתן זה, אז הוא יקבל, אבל לשמור לי, אז כדאי לי לתת, אז אני אתן. זה העניין הזה של להוציא את הקדוש ברוך הוא ואת השכינה מהגלות. אז זה מה שהוא אומר כאן. הוא אומר, אם אדם, נחזור לדף למעלה, הוא אומר, אם אדם לא נמצא במצב שהמחשבות שלו כל הזמן זה איך אני רוצה להשתפר, איך אני רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, איך כל האבות וכל גדולי ישראל האמיתיים שהיו עד היום, למה הקדוש ברוך הוא אהב אותם, למה הוא התגלה אליהם, למה היה להם כזה סייעתא דשמיא, למה להם רוח הקודש, איזה מעשים היה להם, איזה תורה היה להם, איזה התנהגות היה להם, איזה חסד היה להם. אם הוא לא לוקח את זה כפרויקט חיים,
אז הוא לא בחר בחיים. אם הוא לוקח את זה כפרויקט חיים, הוא בחר בחיים. וזה המנגנון של הביקורת העצמית, שהיא ביקורת יומיומית. כל הזמן, אני כל יום בודק את עצמי, מה היה היום הזה, איך הוא היה, מה המעשים, מה הלקחים. עכשיו, יש דברים שאני בודק ואני לא יכול לעמוד בהם עכשיו. בסדר, תרשום לך את זה בפינה באיזשהו מקום, שאתה יודע שאתה צריך לטפל בזה. שזה לא נשכח, למה מי יודע מה יהיה בעוד שבוע. אני לא זוכר מה היה לפני יומיים, עכשיו כל הדברים שקרו בעניינים של, בהתפתחויות שם בעבודה. אדם זוכר, אדם לא זוכר. הענייני היום, במיוחד היום, תסתכל חדשות שהיו לפני שעתיים, עוד שעתיים כבר לא מופיעים יותר בחדשות, זה כבר לא חדשות, זה כבר ישן. הקצב האירועים פה זה מטורף. וגם כן בהתנהלות של האדם ביום-יום. אם אדם לא יעשה ביקורת עצמית, וירשום לעצמו, פה נפלתי, פה קמתי, פה הצלחתי, פה לא הצלחתי, פה תרמתי, פה נתתי, פה קיבלתי, לא יעשה את הדין בחשבון הזה, אין לו שום סיכוי להתקדם, ויכול בקלות להגיע לבחינה הזאת של הערב רע, ואלה שצורכים ככלבים. אהב. כבוד הרב, מה יצא לבן אדם שטבול ביצרים, וכמה שהוא אומר לעצמו, הוא לא מצליח לשלוט על היצר הזה? מה אפשר? שילמד. תורה. שילמד. למה הוא לא מצליח להתקדם? כי הוא לא למד, הוא כל הזמן מנסה להתמודד עם הכלים שלו. עכשיו, הכלים שלך כבר משובשים. מכונת כביסה מקולקלת יכולה לתקן את עצמה? היא לא יכולה לתקן את עצמה, אתה צריך להביא את הטכנאי שיתקן אותה, נכון? אם אדם נמצא בלימוד, אז הלימוד הוא רוכש כלים. אז הכלים האלה, הם מתקנים אותו. יש לו רב שמנחה אותו, יש לו תלמיד חכם שינחה אותו. מקבל עצה, מהלימוד עצמו מקבל הרבה תובנות. אז הוא יכול להתקדם, הוא מתחיל להתקן. אבל אם הוא חושב שהוא כבר יודע הכל, והוא יכול לתקן את עצמו, אז זה כמו מכונת כביסה שמנסה לתקן את עצמה, לא יעזור לו כלום. שנאמר, בראתי לו תורה תבלין. נכון, זה לא תבלין, זה תרופה. כלל הדברים, האדם שאינו חושב על זה, קשה לו מאוד להגיע לשלמות. לא יעזור כלום. עכשיו, למה את כל זה הוא מביא לנו פה? תשימו לב, כל זה הקדמה לקלח פתחי חוכמה. עכשיו, קלח פתחי חוכמה ממש נכנס לתוך הקרביים של ההנהגה של העולם הזה, ושל המידות, של הספירות וכל זה. עכשיו, למה כל זה הוא נכנס? הוא אומר, כי אם אתה עכשיו בא להיכנס לכל החוכמה העצומה הזאת של קלח פתחי חוכמה, ואתה מקולקל, ואתה לא מתוקן, ואתה לא נמצא בצורה הזאת של עבודת השם שלך, אז אין לך מה להיכנס בכלל לקלח. אין לך מה להיכנס, למה תגיע? אז אולי תבין דברים בסדר, תבין. אבל אומר, זה לא נקרא, זה כמו, אתה עדיין יכול לצלוח אב ככלבים, לא יעזור לך כלום. תתקן את המעשים שלך, תהיה בן אהוב לקדוש ברוך הוא, לשכינה. תעשה את כל הדברים האלה, שתיכנס לחוכמה, אני אפתח לך את כל החוכמה, כל שערי החוכמה יהיו פתוחים בפניך. אם לא, אתה עדיין מתבוסס מתחת לשכינה, למטה, בסתרה אתה נמצא. לכן הוא מתאמץ כל כך הרבה, כי לכאורה, מה זה קשור כל ענייני התשובה האלה שהוא מדבר פה, וכל הדרכים האלה, מה זה קשור לקלח פתחי חוכמה? מה זה קשור? אומר, ההנהגה שלך תהיה בדרך השם, זה דרך השם. אחרי שאתה מתוקן, אתה נמצא בדרך, אז עכשיו שאתה עוסק בתורה, אז התורה היא אמיתית, זה תורת אמת. זה לא תורה שאתה עובד את עצמך, אתה לא עובד, אתה לומד תורה בשביל לעבוד את עצמך. אתה לומד תורה לשמה, תורה שתעשה פירות בשמיים ופירות בארץ. זה לא חוכמה כמו שבגויים או באוניברסיטאות, שגם הם לומדים, נכון, גם לומדים, לא לומדים, לומדים, אבל איזה מין תורה יש שם? זה לא תורה, זה מחקר, זה לא תורה, זה מחקר. יש תורה ויש מחקר, גם בגויים הם לומדים שם תורה, אבל זה תורה, זה מחקר, אין אור של תורה שם. אז לכן אומר, כלל הדברים, האדם שאינו חושב על זה, קשה לו מאוד להגיע לשלמות. מה שלא תעשה, מה שלא תלמד, לא תגיע לשלמות. והאדם החושב על זה קרוב אליה מאוד. אתה רוצה להיכנס לקלח? תתחיל עכשיו לעבוד על הדברים האלה כבר. לפחות שתיכנס לקלח עם רגל ימין. והחכמים הולכים הלוך וחשוב תמיד, הלוך וחשוב, זאת אומרת כל הזמן מוסיפים מחשבה ומוסיפים מהלכים, ולא יפנו דעתם מזאת. כל מחשבותם תקועה רק איך אני עכשיו מתקדם בעניינים האלה. גם כשהוא עסוק בביזנס שלו, כל הזמן הוא תקוע במחשבה באיזשהו מקום, התכלית האמיתית. ולכן יצליחו בכל מעשיהם, גם בגשמיים וגם ברוחניים. זה בעצם התשובה, למה שלא יגיד שהיצר גדול ממני ואני לא אוכל, איך אני אוכל וכו'. נכון, כי... אם בן אדם במחשבה שלו נדבק ורוצה
להשיג, אז יהיה קרוב אליו מאוד, אבל אם הוא סתם ככה שומע את זה מרחוק, אז זה ודאי... על זה נאמר קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. זאת אומרת, הוא קרוב לכולם, אבל תקרא באמת. כמו שאמרתי לאותו אחד, אמרתי לו, אפשר לתחמן את כל העולם, את הקדוש ברוך הוא אי אפשר לתחמן. אני יודע, אז מקליטים אותי עכשיו, זה פלילי בשבילי. אבל אתה יכול לתחמן את כל העולם, את הקדוש ברוך הוא אי אפשר לתחמן. אתה מבין? אתה יכול לראות צדיק, אתה יכול לראות פרחח, אתה יכול לראות איך שאתה רוצה. אבל בשמיים יודעים בדיוק מה הלב שלך ומאיפה אתה ומה אתה חושב ואיפה המקומות שלך נמצאים. הוא אומר, ולכן יצליחו בכל מעשיהם. החממית, מי שאומר, אתה יודע, החיים מתגלגלים. אתה מכיר את השאלה הזאת, את התשובה הזאת? מה נשמע? בסדר, מתגלגלים. מה זה מתגלגלים? בעוד גלגול ועוד גלגול. לבוא לעולם הזה בעוד גלגול ועוד גלגול, זה התכלית. החממית לא ימעיט מלהיות לו קביעות, זמן לפחות לשים אל ליבו עם מעט ועם הרבה. הוא אומר, אם אין לך זמן, בסדר, אתה יודע מה, אתה קונצרן חובק עולם, מנכ"ל של אוסם. אז לא התכוונתי לך, מנכ"ל של אוסם. בסדר, מבוא אליהם מחר מנכ"ל של אוסם, קרים לטלפון, למה אני מדבר עליו. במבה. כן, התכוונתי רק מבחינת הכאילו הזה, מנכ"ל של התעשייה האווירית, בסדר? כל היום עסוק בביטחון המדינה וזה. זאת אומרת, אם המרבה ואם הממעיט, נכון? לא ימעיט מלהיות לו קביעות זמן, לפחות לשים אל ליבו עם מעט ועם הרבה, כי אז יצליח דרכיו, ואז ישכיל, אומר, 10 דקות, רבע שעה ביום, יש לך? רבע שעה, אין אדם שלו רבע שעה, נכון? אפילו בפגישה, בנסיעה לעסקים, ממקום למקום יכול להיות לו זמן, נכון? בדרך, מלאכתך בדרך, 10 דקות, רבע שעה, אין לך ראש לגמור גמרא. יש לך חומש, תפתח חומש, תקרא רש"י, חומש עם רש"י. מה? זה התכלית, מאיפה יצא הכל? מהחומש, נכון? התורה בכתב זה השור של הכל. אז היום מה עשו? עוזבים את התורה, תורה אנשים קוראים פסוקים משובשים לגמרי. עוזבים את התורה, הולכים ללמוד דברים, הולכים ללמוד תורה, אתה יודע לקרוא. לקרוא תורה, אתה יודע. תבין כאילו מה עשו, אנשים שרפי שכל, זה, אז הוא קורא פה חומש עם רש"י. לא, מה זה חומש? זה הסוד, זה היסוד של הכל. זה היסוד של הכל. אין לך זמן, יש לך חומש, אין לך זמן, אין לך אפילו חומש, יש לך את כל המכשירים החכמים, נכון? הוא הרי הוא איש עסקים, יש לו את כל המכשור בתוך התיק, מעל התיק, בגף של התיק, דבוק מהצד, בטאבלט, במשענת של האוטו, יש לו איפה, כל מקום יש לו את הטכנולוגיה, נכון? יכול לפתוח רגע לקרוא אפילו פסוקים בלי חומש, בלי רש"י, בלי כלום. יש לך רבע שעה, 10 דקות, תעשה את זה, נכון? לא דיברתי מנכ"ל עושה ולא תעשייה אווירית, אל תתפסו אותי, סתם זה כדוגמה. אז כל הלשון, 0264. כל הלשון. נכון, לא חסר, לא חסר, הרשת מפוצצת בשיעורים. היום אתה יכול למצוא שיעורים על הכל. אפילו גם שיעורים איך להכין פצצת אטום יש. הכל יש, להבדיל. באנגלית, דף יומי ב3 דקות. באנגלית, יש בכל השפות. זה מדהים. בכל השפות. דרך כל הסיכום. אתה מבין, יש היום הכל. תפתח, יש לך זמן, תעשה. אז לכן הוא אומר, אך הממעיט לא ימעיט מלהיות לו קביעות זמן. תקבע לפחות שיש לך זמן קבוע לעשות את הדברים האלה. עכשיו, זמן קבוע, בואו ניקח את הדוגמה של איש העסקים, נכון? יש לו רבע שעה נגיד ביום, שיכול להקדיש לזה בנסיעות אפילו, נכון? יש לו כל מיני נסיעה בטוח, לפחות אחת, שיכול לקבוע בזמן הזה, נכון? אז הרבע שעה הזאת לא חייב להיות, נגיד, בין 9:45 ל10 קבוע כל יום. אלא יש לו זמן קבוע. הזמן הקבוע שלו זה זמן הנסיעה. אז יכול להיות נסיעה בבוקר, יכול להיות בצהריים, יכול להיות גם בערב. אבל זה זמן הקבוע, הזמן הקבוע זה בנסיעה, אז הנסיעה הזאת היא מוקדשת ללימוד. אז לכן אומר, אם המרבה ואם הממעיט, לא ימעיט מלהיות לו זמן קביעות. שיהיה לו לימוד בקביעות. ברגע שיש לו לימוד בקביעות, אז אחרי שהוא מגיע למעלה אחרי 120 שנה, שואלים אותו, קבעת עיתים לתורה? כן. פותחים את הרשימות, באמת, ויש לו וי על הכל. כי אז ישכיל את דרכיו, אז יצליח את דרכיו, ואז ישכיל. ומה זה ישכיל? יזכה להשכלה. המשפט וההשכלה המולדת. הטבעית. בעזרת השם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.